פרשת השבוע, פרשת בחוקותיי, כתוב, פרשה מתחילה, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. יש במפרשים אריכות גדולה להסביר את הפסוק הזה, אם בחוקותיי תלכו, האורחיים הקדוש לבד, יש לו 42 ביורים. רק על הפסוק הזה, אם בחוקותיי תלכו, מה המשמעות שזה? הרבה ביורים נאמרו בפסוק, רק על הפסוק הזה, אם בחוקותיי תלכו. יש מסבירים שהמשמעות של אם בחוקותיי תלכו, ראשי, כמו שראשי מסביר, הכוונה שתהיו עמלים בתורה. בחוקותיי יש לו משמעות של עניין שזה יהיה חקוק. חקוק, התורה תהיה חקוקה אצל האדם. האדם שלומד תורה, התורה צריכה להיות חקוקה בלב שלו. דוד המלך אומר בתהילים, חישבתי דרכי ואשיבה רגלי אל עדותיך. אומר דוד המלך כל פעם שאני הייתי יוצא החוצה, ללכת לכל מיני עניינים, לכל מיני עסקים שלי, הרגליים שלי היו מוליכות אותי לבית המדרש. אז דוד המלך אומר, חישבתי דרכיי, אני חישבתי כל מיני דרכים, כל מיני, חשבתי ללכת לבנק, חשבתי לעשות סידורים, פתאום הרגליים שלי מוליכות אותי לבית המדרש. מה אנחנו אומרים על אדם כזה, משה? אדם כזה שמתכנן תוכניות בסוף מגיע לכתובת אחרת. מה אנחנו אומרים עליו? שיש לו אלצהיימר, לא? קרה לו משהו. צריך להצמיד לו מישהו שילך אליו צמוד, הוא מתכנן ללכת לאלף, הולך לבית. אז מה המשמעות של זה פה? קרה לך פעם דבר כזה? אולי קורה הפוך, אתה מתכנן ללכת ללמוד, פתאום יש לך איזה סידור פה, סידור שם, אתה שוכח בכלל ללכת ללמוד. זה אולי קורה, אבל איך דוד המלך בדיוק הפוך קורה לו? במקום ללכת לעסקאות שלו, הולך לבית המדרש? מה דוד המלך בא ללמד אותנו? פשוט מאוד, דוד המלך מלמד אותנו דבר כזה, אומר דוד המלך, הקדוש ברוך הוא ברא באדם שני יצרים, יצר טוב, יצר רע. אדם תמיד יש לו חיכוך בין היצר הזה ליצר הזה. לעשות כך, לעשות כך. יש את הגוף ואת הנשמה. הנשמה משתדלת להביא את האדם שיעשה את עבודת השם. הגוף מושך לעולם הזה. אדם אבל שעובד על עצמו כל החיים, בשביל להגביר את הכוח של הנשמה על הגוף, ממילא כל הגוף כבר מאבד את העוצמה שלו. הוא כבר אין לו משקל להתמודד מול העוצמה של הנשמה. אחרי שאדם יגביר את הגוף על את הנשמה על הגוף, כמו שכתוב אצל משה רבנו, משה רבנו מה נאמר אצלו? חציו ולמעלה מלאך. אתה רואה גוף, זה לא גוף. זה מלאך אלוקים הולך מולך. זה בעצם מה שהיה אצל דוד המלך. דוד המלך, כל החיים שלו הצליח מה לעשות? להגביר את הנשמה על הגוף. ממילא כשהוא יוצא החוצה, מתכנן תוכניות, רגליים מוליכות אותי לבית המדרש. איך הרגליים מוליכו אותו? פשוט מאוד, כי הגוף כבר לא קיים. ישר הוא מנווט למקום אחר, למקום של תורה. זה המשמעות של אם בחוקותיי תלכו, בחוקותיי מלשון, שהתורה צריכה להיות חקוקה אצלך בלב. ברגע שהתורה חקוקה על הלב של האדם, פירוש הדבר שהיא שינתה את האדם. האדם קידש את עצמו מהחומריות שיש בו. כמו שכתוב בתלמוד ירושלמי, כתוב, עד שאדם מתפלל שיכנסו דברי תורה לתוך גופו, אדם צריך להתפלל שלא ייכנסו מעדנים לגופו. למה? כי המעדנים מושכים את האדם ללמטה, להיות יותר מחובר לעולם הזה. ברגע שאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, אדם צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא שלא יהיה לו את הנסיגה הזו. אדרבה, שהנשמה היא זו שתשלוט. לכן זה מה שאומר דוד המלך, חישבתי דרכי ואשיב הרגלי לדותיך, הרגליים שלי מוליכותי לבית המדרש. זה אומר הפסוק, אם בחוקותיי תלכו, בחוקותיי תלכו פירוש הדבר שהתורה תהיה חקוקה על הלב שלכם, שתצליחו להגביר את החלק של הרוח, את החלק של הנשמה, על החלק של הגוף, אז מבטיח הקדוש ברוך הוא ונתתי כל ההבטחות שהקדוש ברוך הוא מבטיח שיקוים בנו במהרה בימינו אמן ואמן. רבי חיים הקשה אומר, צריך הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. יחר בעלים תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.